היי לכולם, ותודה שחזרתם לצפות בעוד סרטון שלי. בהמשך לסרטון ההכרזה שלי על האיילינר החדש של טומי קוסמטיקס, וזה האיקוניק, אני רוצה היום לעשות לכם מדריך על איך עושים איילינר הכי פשוט, הכי קל, הכי כאילו מהיר שיש. השתמשתי כמובן באיקוניק, שזה האיילינר ג'ל הכי טוב שתשתמשו בו ever. משהו מאוד חשוב, שנייה לפני שאני מתחילה את המדריך, לגבי האיקוניק או כל איילינר ג'ל שתשתמשו בו, להבדיל מאיילינרים אחרים, איילינר ג'ל נוטה להתייבש יותר מהר עם הזמן, ולכן זה חשוב מאוד לא רק לשמור עליו סגור כשהוא במגירות איפור שלכם, אלא גם בזמן שאתם מתאפרות ועושות איילינר, חשוב מאוד לסגור את האיילינר. טיפ שלי כמאפרת, אין צורך ממש לסגור את המכסה של האיילינר כל פעם שאת לוקחת קצת ג'ל ומתאפרת, פשוט מאוד את האיילינר עצמו להניח על משטח העבודה, על השולחן או על השידת איפור שלך, פשוט להפוך אותו וככה לא ייכנס אליו חמצן, וככה תוכלי לשמור עליו ולהאריך את החיים שלו לאורך זמן. אז חשוב מאוד, אל תשאירו את האיילינר ג'ל שלכם פתוח בשום פנים ואופן, כמה שיותר לסגור אותו. ויאללה, אז בואו נתחיל. אני מתחילה בלצייר את האיילינר כמה שיותר צמוד לקו הריסים. אני ממש עוקבת אחרי הצורה הטבעית של העין שלי, זה בעצם כמו תבנית שיש לכל אחת מאיתנו, ואני עוקבת במשיכות סופר קצרות, בלי הרבה חומר, פשוט כמה שיותר צמוד לקו הריסים, וזה יהיה השלב הראשון. כדי לצייר את הכנף, אני מסתכלת ישר אל המראה ואני מדמיינת שעובר קו דמיוני בין הקצה של קו הריסים לבין קצה זנב הגבה, ובעצם אני יוצרת שתי נקודות, אחת מקו הריסים והשנייה בדיוק באזור שאני רוצה שהכנף שלי יסתיים, ומהנקודה העליונה אני פשוט מחברת את הקו מהנקודה חזרה אל האיילינר שצמוד לקו הריסים. עכשיו אני ממלאה את המשולש הזה שבעצם חיברתי בין הנקודות, שוב בעדינות, משיכות קצרות, כל פעם לקחת קצת חומר ופשוט ללכת לפי התבנית שיצרנו. כאן אני הולכת למלא את קו המים של האפף העליון, אין בעיה להניח את האיילינר בקו המים של האפף העליון, זה פשוט ייתן לי מראה הרבה יותר עשיר של האיילינר. אני תמיד ממליצה לא ללכת גבוה מדי עם הכנף, להסתכל ישר, ותזכרו שאיילינר עושים בעיניים פקוחות. קצת מסקרה וסיימנו. זהו, סופר פשוט, סופר קל. יש לכם איילינר עם כנף, אתם יכולות לעבות אותו, לדקק אותו עם איזו מברשת שנוחה לכם לשימוש. רגע שהאיילינר יתקבע, אני מסתכלת למעלה והוא לא עובר אל האפף. וזהו לאבס, אז זה היה מדריך איפור שלי על איך לעשות איילינר ג'ל סופר בקלות, איילינר חתולי, מהיר, סקסי, בום בום בום, יצאת החוצה. אני אזכיר לכם שאת האיקוניק ניתן להשיג בטומיקוסמטיקס.com, והוא כרגע במחיר השקה של 99 שקלים במקום 119 שקלים. אז לינק למטה בתיבת המידע. אני אוהבת אתכם מיליונים ונתראה בסרטון הבא. ביי.